כל שפר טלפוני שם ממש לחיים, לחיים שתיתן להיות חסיד ירא שמיים ברכה. אמן. תעשה נחת רוח. אמן. הרב שמריהו, יהיה לך נחת רוח בעזרת הדזיים. אמן. תומר בן יונה, יהיה דין הנוצח בכל העניינים. אמן. דידה נוצח, יא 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 יא, דידה נוצח. יהושע בן חי, דידה נוצח בכל העניינים. שמואל, שמואל היקר, בעזרת השם, לא יודע מה הוא הביא אותך, 4, 3, למדנו מספרים. לא מקובל על המספרים, אנחנו לא נוהגים בכלל, כל הנושא של מספרים לא מקובל עלינו.